בנקיק נסתר בצוקים, איילה שותה מים. מה לי ולה אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנסתר. בנקיק נסתר בצוקים, איילה שותה מים. מה לי ולה אל הצוקי ליבי, אל המעיין חיי, אל הנסתר. איילה מה לי ולה, מה לי ולה, מה לי ולה. איילה? מה לי ולה? אז כן, ההורים שלי ממש אהבו את השיר איילה. כששאלתי אותם, מה, אבא, אז כמה בגלל שאהבתם את השיר הזה קראתם לי איילה? הבנתי מהם שמאחורי השם איילה מסתתר סוד גדול. סוד האיילה. רבי שלום שבזי, שחי במאה ה-17, חיבר את הפיוט הילד חן, שהפך להיות שיר חתונות במסורת של יהודי תימן. השיר מתאר את הקשר בין הדוד, הקדוש ברוך הוא, לבין הרעיה, או בין השכינה לבין כנסת ישראל, מכונה איילה. רגע, בואו נראה מה בעצם מתאר השיר. גלות, חושך, לילה? מה הקשר בין כל זה לבין שמחת חתונה? באחד הבתים האחרונים של השיר כותב רבי שלום שבזי, תעורר אהבת רחל לבנים, בסוד מלכות עשירית תעלני. אז מסוד האיילה הגעתי לסוד מלכות, ואני מבינה שלאיילה, הילד חן, יש תפקיד לנחם את השכינה שנמצאת בגלות. כשמדברים על מלכות, ישר עולה לנו דמותה של דוד המלך, שהסתובב כאן, במדבר. דוד, משורר תהילים, שמידתו מידת המלכות, מתאר בתהילים את תפילת האיילה. כי האייל תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים. ופה אנחנו חוזרים לסוד האיילה. המדרש בתהילים אומר שכאשר האיילה מצטערת בחבלי הלידה שלה, אל תדאגו, נחזור עוד מעט לחבלי הלידה. כשהעולם נמצא בבצורת, באות כל החיות אל האיילה ומבקשות ממנה שתתפלל על העולם. ואז, למרות צערה הפרטי הגדול, מסיחה האיילה את דעתה ומתפללת על העולם כולו. האיילה מבטאת כוח נשי עוצמתי מאוד. היא הורגת על אפיקי המים היבשים, לא כמו בציורים. היכולת העוצמתית הזאת להתעלות מעל הצער הפרטי ולהתגבר במסירות למען עם ישראל, אנחנו פוגשים אצל רחל אימנו ואצל אסתר המלכה. על אסתר חז"ל אומרים בפירוש שהיא איילה, כאשר הם דורשים עליה בפרק כ"ב בתהילים, למנצח על הילד השחר. בואו איתי אל מעבר לעלי החושך, למקום בו אסתר מוסרת את נפשה. זה מטורף לחשוב שהמצב כאן היום הוא כמו בתקופת מרדכי ואסתר. אז רצו להשמיד אותנו, וגם היום המצב לא כזה שונה. וואי, מישהו עוקב אחריי. יש מצב שהאיראנים עלו עליי. חייבת להספיק להגיע לקבר של אסתר המלכה. ננצל את ההזדמנות לבקר בקבר של אסתר. בואו איתי. תקשיבו, זה לא יאמין, כאן קבורה אסתר המלכה. וואי, זה פסיכי להסתובב עכשיו בלב מדינת אויב. מרגישה בתוך כלוב של נחשים. אני מסמלת כמה מטרות לחיל האוויר ואני אף פעם. אתה חמינאי? עכשיו תחזיקו חזק. אם קפצתם איתי לטהרן, אני רוצה שתבואו איתי לנקודה אחרת בהיסטוריה שלנו. עם ישראל יוצא ממצרים, גאולה. מגיעים לים סוף, המצרים מאחור, נחשים מכל הכיוונים, אין לאן לברוח.
האמת, זה קצת מזכיר את המצב שלנו היום. האיראנים והחות'ים משם, חיזבאללה משם, חמאס משם. המדרש אומר שעל הים, עם ישראל התחלק ל4 קבוצות, שאגב קיימות בעם שלנו בכל דור ודור. יש את המייאשים, אלו שרואים הכל בשחור. יש קבוצה של יפי נפש, אלו שאומרים שהיינו צריכים לזרום מפרעה ולהישאר במצרים. ובשביל מה זה טוב כל המכות האלה שהשם נתן למצרים? יש את הקבוצה של הפייטרים שמאמינים בניצחון מוחלט. יש את הקבוצה של המתפללים, אלו שאומרים שהגאולה תעבור רק על ידי תפילה. מזל שהיה שם חוץ מנחשים עוד איזה נחשון אחד שקפץ למים. אבל רגע, נסחפתי קצת בים סוף, מה עם סוד האיילה? זוכרים שדיברנו על חבלי הלידה של האיילה? אז רבי שמעון בר יוחאי מספר לנו שכאשר מגיע זמנה של האיילה ללדת, היא בוכה ומרימה קולות, קול אחר קול, 70 קולות, והקדוש ברוך הוא שומע לה ומצוי אצלה. ואז הקדוש ברוך הוא מוציא נחש אחד גדול מתוך הרי החושך, ובא בין הערים, מגיע עד האיילה ומקיש אותה. רגע, נחש מקיש? זה קצת כמו האויב שנשלח מהרי החושך להקיש אותנו לפני שנה. עכשיו הסוד של האיילה מתיישב לי ממש טוב עם הסיפור שלנו. כן, הסיפור שלנו בשנה האחרונה. בעצם בשנים האחרונות. עם ישראל מחולק ל4 קבוצות. כמו אז, על ים סוף. ימין, שמאל, דתיים, חילונים, אלו רוצים רק להתפלל, אלו רוצים רק להילחם. השכינה בצער עמוק כל כך. חושך, גלות. ממש כמו בשיר של רבי שלום שבזי. ואז כמו שאומר השיר. איילת השחר זה הכוכב האחרון שנשאר בשמיים, בזמן הכי חשוך בלילה. חושך נורא. אז לסיום, אחרי שהבנתי מהו סוד האיילה, אני מאחלת לעצמי שאזכה ללכת בדרכם של האבות והאימהות, בדרכן של רחל אמנו ואסתר המלכה, בדרך בה צעד דוד המלך. ושבעזרת השם נזכה במהרה לימות המשיח. אגב, משיח בגימטריה זה נחש. תבדקו אותי.